מה זה עבד עברי? אדם שהפסיד את כל ממונו, או שגנב ותפסו אותו, אז כתוב ש ונמכר לך כי ימוך אחיך, כבר נהיה אני, דל, אין לו אפשרות לדאוג לעצמו, ונמכר לך, לא תעבוד בו עבודת עבד. זה נקרא עבד עברי. עבד עברי, התורה אומרת לנו, לא תעבוד בו עבודת עבד. כשכיר, כתושב יהיה עמך. התורה מגלה לנו פה הלכה מאוד מאוד יסודית. אז זה נקרא הלכות עבד עברי. שהיהודי, קונה יהודי להיות עבד, יש כזה דרך. זה הפרשה שלנו, מלמדת אותנו פרשת עבד עברי. אבל אומרת לנו התורה, אם התורה מגדירה לנו ומגבילה מה מותר לאדון לעשות לעבד עברי. איך מותר לו להתנהג אליו? מה התורה אומרת? לא תעבוד בו עבודת עבד. לא כשאר העבדים, אם אתה קונה עבד גוי, כנעני, או שאר אומות העולם, יש היום מתנהגים לעבדים. בדרך כלל, עבד היה מבוטל לגמרי לרבו. מה שהאדון שלו היה רוצה, הוא היה יכול לעשות בו. התורה אוסרת עלינו, התורה אוסרת עלינו לבזות יהודי שנמכר עבד. אז איך להתנהג אליו? התורה אומרת, כשכיר וכתושב יהיה עמך. כמו שיש לך פועל שכיר, יש לך הלכות איך להתנהג עם פועל שכיר, ככה אתה גם חייב להתנהג עם העבד שלך. רק מה, עבד נמכר לכך וכך שנים, נמכר לך עכשיו פועל שכיר לכך וכך שנים. אסור לך לשנות בתנאים האלה. זה אדם שיבזה את העבד שלו, יתנהג אליו שלא כראוי, זה הוא עובר איסור של תורה. ולא רק זה, הגיע שנת שביעית, שבע שנים, אסור להיות עבד יותר משבע שנים. שבע שנים אתה עבד, בשביעית יצא לחופשי. מה זה יצא לחופשי? אתה תיתן לו מתנות, אתה תיתן לו מענקים, ולא רק לו, גם לאשתו ולילדים שלו שבכלל לא היו עבדים אצלך. לכן הגמרא אומרת, מי שקונה עבד קנה אדם לעצמו. בכלל לא משתלם לקנות עבד עברי. אתה קונה כל כך הרבה התחייבויות, אז אתה קנית אדון לעצמך. כל זה למה? כיוון שהכבוד שאנחנו צריכים לחוש אחד לשני, הוא באופן כזה שגם אם אדם הגיע מכל מיני סיבות, להימכר להיות עבד, אתה צריך לנהוג בו בכבוד, כי הוא לא איבד את הצלם של האדם, הוא עדיין יהודי. זה דבר אחד. רש"י אומר פה על הפסוק, ויצא ממך, לא תעבוד בעבודת עבד, אומרת התורה, למה? כי עבדי הם. כי עבדי הם. רש"י אומר, מה הכוונה כי עבדי הם? רש"י אומר את זה בפרשה הזאת בשתי מקומות. שטרי קודם. מה הכוונה? השטר שלי קודם. מה הכוונה השטר שלי קודם? כשקונים עבד, כותבים שטר. כותבים, רובן נמכר להיות לעבד לשימון, וחותמים את זה בבית דין, הכל מעוגן על פי ההלכה, כדי שלא יהיה פה אחר כך יום אחד יבוא רובן והעבד ויגיד לו אני בעצם אדון, לא, אני לא עבד. לכן מאגנים את זה, עושים את זה, נותנים ביטחון. כותבים בשטר, רובן עבד לשטר, לאר שימון. אומר רש"י, שלמה התורה מחייבת אותנו, למה התורה מחייבת אותנו להתנהג בכבוד כלפי העבד העברי? שהקדוש ברוך הוא אומר, עבדי הם. מה הכוונה עבדי הם? יש לי שטר גם כן. על כל עם ישראל יש לי שטר. עבדי הם. השטר שלי קודם לשטר שלכם. אז אם נמכר לכם, אתם קודם כל צריכים לשאול אותי מה אני מרשה לכם, כי הם עבדים שלי. זה כאילו אני נותן לכם, אני משאיל לכם לתקופה זמנית עבד. אז אתם חייבים לשאול אותי מה אני מרשה לכם לעשות. כי עם ישראל אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. זה פשט ההלכה. זה בפשטות ההלכה. עכשיו נתבונן, כמו שאמרנו קודם, שכל מצווה יש לה שורש עמוק. בואו נתבונן קצת מה העומק של מה שרש"י אומר פה כשטרי קודם. דבר ראשון, אנחנו רואים בכל אומות העולם ובכל ההיסטוריה, יש כזה מושג שמלווה את ההיסטוריה של העולם, עבד. גם בעם ישראל, אמרנו עבד עברי, יש עבד כנעני, יש עבד גוי, יש כזה מושג. ובכל העולם יש כזה מושג של עבדות. בספרים הקדושים מתחילים, מסבירים לנו מה השורש של העבדות. מדוע? כי כל דבר שיש בעולם, בפרט אם יש בו מצווה, כמו שאמרנו קודם, יש לו שורש רוחני. יש איזה תיקון רוחני שקשור עם המצווה הזאת. מה המצווה של עבד? עכשיו בוא נתבונן קצת מה זה עבד. מה זה בעצם עבד? עבד יש לו אדון שהוא חייב לשמוע בקולו. עד כמה, מה התנאים של ההתנהגות? בסדר, זה תלוי בסוג העבד, זה תלוי בכל מקום, בכל אומות העולם.
אבל מה אנחנו לומדים? מה זה עבד? עבד חייב לשמוע בכל האדון שלו. יש מישהו ששולט עליו. אומר, מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, גם בתיקוני הנפש והרוח שלנו, גם כן יש עבדות ואדון. מה זה העבדות שיש בתוך הנפש האדם? בנפש האדם יש כזה דבר. ברגע שאנחנו מקבלים תענוג מאיזשהו דבר, יש איזה דבר שנותן לנו תענוג. זה יכול להיות כל מיני הדברים שבעולם ובבריאה שנותנים לנו תענוג. יכול להיות דברים רוחניים, יכול להיות דברים גשמיים. דברים רוחניים, למשל, שנותנים לאדם כבוד, מכבדים אותו, הוא מרגיש תענוג. הנפש שלו מקבלת תענוג. במקרה אחר, אדם מרוויח ממון, הנפשם, חז"ל אומרים, נפש האדם חומדת ממון. אדם מרגיש תענוג בנפש שהוא מקבל ממון. וכן הלאה בכל דבר ודבר. אז האדם מקבל תענוג. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, הצורך והרצון לקבל תענוג זה מחוקי בריאת העולם. בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא עשה אותנו באופן כזה שאנחנו צריכים לקבל תענוג, ואנחנו לעולם נחפש את התענוג. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. כאשר האדם מקבל תענוג מאיזשהו דבר מסוים, ולא משנה מה, כלומר זה יכול להיות, העיקר שזה ייתן לנו תענוג. טבע האדם, טבע נפש האדם, להתחבר ולהתקשר עם התענוג. וכפי קבלת התענוג, כפי העוצמה של התענוג, כפי התדירות שאדם מקבל את התענוג, ככה הולך ויותר ויותר מתחבר ומתקשר עם התענוג. עד שבשלב מסוים, יש מקום מסוים, שאדם מקבל את התענוג, הוא כבר כל כך מחובר ומקושר עם התענוג, שהוא בשום פנים באופן כבר לא יכול להיפרד מהתענוג הזה. יש לו כזה התחברות והתקשרות עם התענוג, שאם ייקחו לו את התענוג, הוא יכול ללכת ולהרוג בן אדם על זה. זה אומניה משוגע, אומניה משוגע. בחברה שלנו, בלשון שלנו, איך אנחנו קוראים למצב הזה? יש לזה שם שאנחנו מאוד מכירים אותו. מה זה? התמכרות. בדיוק, זה המושג התמכרות. התמכרות זה התחברות עם התענוג באופן כזה שאדם כבר לא יכול להיפרד מזה. עכשיו תשימו לב, השורש של המילה התמכרות מהו? מכור. כי תמכור עבד עברי. זה בדיוק, אדם נמכר להיות עבד לנותן לסיבת התענוג. כמו שאנחנו מכירים את זה היום במציאות שלנו. התחיל מסמים, אחר כך זה עבר לאינטרנט, אחר כך עבר לעוד כל מיני תופעות שבתוך המציאות שלנו. שאדם מתחבר עם זה, אז הרבה פעמים הוא מתחבר עם זה בכזה עוצמה ובכזה חיבור, עד שהוא כבר לא יכול להיפרד מזה. אמרנו שלוקחים את התענוג מן אדם הוא משתגע, גם לזה יש מושג, גם לזה יש מושג מקובל. איך קוראים לזה? לזה קוראים קריז. שאדם, קריז זה שיגעון, אדם נכנס לשיגעון, הוא לא יכול בשום פנים ואופן. עכשיו לא ייתנו לו את התענוג שלו, הוא יכול להרוג מישהו. אז אנחנו לומדים מפה לומדים חוק עמוק מאוד בנפש האדם. אנחנו לומדים פה ממש תורת נפש שלמה. נפש האדם חייבת תענוגים. מדוע? כי כך נבראנו. אומר הרמח"ל בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא האדם אלא להתענג. זה בבריאת האדם יש את הצורך לקבל תענוג. ואת הדבר הנוסף שאנחנו לומדים, עד כמה הנפש גם מתחברת עם התענוג. כל הירידה של הנשמה לעולם הזה, הנשמה לעולם הזה ירדה. ירדה מעולם הוא עליון, ירדה לעולם הזה. מה זה מהות הירידה? מהות הירידה זה שלפני שהנשמה ירדה לעולם הזה, איפה היא הייתה? היא הייתה בעולמות רוחניים ששם היה התחברות והתקשרות עם האור של השם בבחינה מאוד מאוד גבוהה. הנשמה שם לא צריכה שום דבר מהעולם הזה. תביא לנשמה בגן עדן, תביא לה עוגת קצפת, היא תראה את זה כחתיכת צועה, היא תראה את זה. מה הקשר בכלל עכשיו לתענוג הזה של עוגת קצפת? מדוע? כיוון שהתענוג שהנשמה מקבלת למעלה הוא כל כך גבוה, הוא כל כך עוצמתי ורוחני, שאין בכלל שום דבר בעולם הזה שמתקרב לאחד חלקי מיליארדים מהתענוג הרוחני למעלה. זה הסוד שנקראת ירידת הנשמה לעולם. כשהנשמה יורדת לעולם, מה זה הירידה? למה אנחנו קוראים לזה ירידה? למה זה לא נסיעה ממזרח למערב? המושג ירידה של הנשמה לעולם הזה,
זה הנשמה נפרדת מהתענוג הרוחני העליון שבו היא הייתה לפני שהיא באה לעולם הזה. ואז הקדוש ברוך הוא ברא בעולם הזה סיבות לתענוג. ואז אנחנו מתחילים להתרגל ולהתחבר ולהתקשר עם התענוגים בעולם הזה. מה התענוג הראשון שהאדם מתחבר ברגע שהוא בא לעולם הזה? לא רואים את זה. תינוק, רק תנסה לו לתת לו את האוכל. הוא לא מבין כלום, מה הוא יודע? איזה צעקות הוא יצעק אם לא תיתן לו את האוכל שלו. את התענוג הזה הוא מיד חייב. זה לא רק לצורך הקיום שלו, שזה גם זה נכון, אלא גם התינוק לומד מהר מאוד לאכול גם לתענוג שלו. בגיל חצי שנה, אתה יכול לראות אותו כבר אומר על מאכלים מסוימים, זה לא, זה כן, זה לא, זה... רק תנסה לו לתת לו את מה שהוא רוצה. אז אתה תשמע פה שעות של צעקות. אז אם היה יכול לדבר, היינו שואלים איתו, תגיד, מה אכפת לך? אתה בגיל חצי שנה, מה התרגלת? מה אכפת עכשיו לאכול את זה או את זה? לא, אם היה יכול לדבר, הוא אמר, לא, מזה אני מתענג, מזה אני לא מתענג. זה מוטבע בנפש. בנפש האדם כבר מוטבע הרצון והצורך לתענוג. מושג הירידה, מושג ירידת הנשמה לעולם, זה שהאדם, הנשמה נפרדת מהתענוג העליון, מהתענוג הרוחני העליון, יורדת לעולם הזה ומתחילה להתחבר עם תענוגים שבאים פה, מהלבושים ומהדרכים הגשמיים. פתאום האדם צריך אוכל, אחר כך הוא צריך איזה חבילה כזאת, שכל פעם שתהיה קצת יותר גדולה של 100 דולר, תלוי, יש כאלה שאומרים לא רוצים 100 דולרים, רק 200 שקל. שאלתי פעם מישהו למה, הוא אומר זה ציונות, תשמע, אני רוצה כחול לבן. אז דולר, שקל, איזה התחברות יש לאדם עם החבילה הזאת. ושאר התענוגים, התאווה הידועה, וכן הלאה, כבוד, גאווה. אז אנחנו רואים, האדם מתמכר, האדם מתמכר להרגלים ותאוות של העולם הזה. ככל שאדם יותר מחובר, הנפש יותר צריכה את זה, זקוקה לזה, ומתמכרת לזה, זה המושג בחזל שנקרא שערי תומה. מה זה 50 שערי תומה, 49 שערי תומה? שער תומה הכוונה, מידת התחברות נפש האדם עם התומה, עם התאוות, עם התענוגים שבאים מתאוות העולם הזה. זה המושג של שערי תומה. 50 שערי תומה, משמעות הדבר שאדם כבר לא יכול להשתחרר מזה.